היי, hey, אני לנה מיינארט, או יותר נכון, היום אני מושיקו הנסיך הזה. זה הפרק השני של מגדל המזל, והיום אנחנו ממשיכים לנסות לברוח מפה. וכמו שאתם זוכרים, בפעם שעברה עצרנו כאן, בחנות הזאת. נראה לי שעברנו כבר יותר מחצי דרך, הרגו אותנו לפחות איזה 100,000 פעם, אבל לא נורא, אנחנו ממשיכים, ותראו איזה נשק יפה קניתי. באמת, נראה לי שהוא הכי יפה, כי כל זה לא מתאים לנסיכים. והמקל הזה עם כדור קוצני זה בדיוק מה שצריך. וגם סתכלו על הכובע שלי, אין לי מושג מאיפה יש לה גולגולת בחנות, אבל קניתי, כי ככה אני נראה עוד יותר מסוכן. ולמה זה לא מפתיע אותי ששוב פעם הגענו למסדרון עם שלוש דלתות? כאן אני רואה שאין לנו שום רמז, כאילו אין לנו פה סמיילים או לבבות או טיפות של דם בכניסה, אז באמת אני לא יודעת במה כדאי לבחור. יאללה, ניכנס לפה. ומה יש לנו כאן? לא נראה לי שהייתי צריכה להיכנס לשם! אני לא יכולה לצאת, אני... זה היה כואב, בטח. וואו, תראו כמה דם נשאר פה ממני. אז נראה לי שאם אני אכנס לפה יהיה יותר טוב. היי, אני מכירה אותם! צריך להרביץ להם! סלאש סלאשי! טוב, נראה לי שאין פה אף אחד חוץ ממני. איך אני הולך להיכנס לפה? כי אני גבוה מדי בשביל זה. באמת, אולי אני אתכופף? לא, זה לא ממש עוזר. אז כנראה שהיינו צריכים להיכנס לחדר הזה. כן? למה עשית את זה? למה הפכת אותי לחילזון? אתה נורמלי? אבל הסתכלו, נשארתי בחיים ויכול להיות שזה לא כזה גרוע. הבנתי, עכשיו אני יכולה להיכנס בחור הזה. והחבר'ה האלה כבר לא יכולים לעשות לי שום דבר, וכן, כן, כן, נראה לי שהבנתי מה צריך לעשות. כאן הסתכלו, כן. אני מצליחה לעבור פה, איזה יופי. אבל הייתי נסיך ועכשיו אני חילזון. זה לא ממש מגניב. אבל איך? אני לא יכולה לקפוץ, אני לא יכולה לקפוץ. אוקיי, חילזונות לא צריכים לקפוץ, אנחנו יכולים פשוט לזחול, כן? כן. אבל איפה הגענו? בטח לשלוש דלתות. איפה עוד היינו יכולים להגיע? ובמה כדאי לבחור? באיזו כניסה כדאי לנו לבחור? בואו ניכנס לחדר הראשון! למה אתה כזה עצבני? כאילו, למה אתה עורך כל אחד שנכנס אליך? ידעתי שאף פעם אי אפשר לסמוך על חולדות, אתם רואים? הנה ההוכחות. ומה יש לנו בחדר השלישי? יש מצב שכן נשארתי בחיים, אבל בכל זאת לא הייתי רוצה ליפול באסלה. ומה זה היה להם שם? קיצור, זו האופציה היחידה שנשארה לנו. אוקיי, חשבתי שאני איפול בחומצה. לא, הכל בסדר. מה זה? מאיפה יש פה את הדגים האלה? זה מסוכן בכלל? פעם. אני לא בטוחה שבחרנו בדלת הנכונה, כי אני לא יודעת מה קורה כאן. מה זה הדבר הזה? מה זה הנהר הזה? זה נראה כמו חומצה. לא הבנתי, מה קרה? למה אני צריכה להתחיל מחדש? אף אחד לא הרג אותי אבל. וגם לא נפלתי בנהר הירוק הזה. עכשיו נפלתי. אתם יודעים מה? נראה לי שאם אנחנו שוב פעם התחלנו מפה, זה אומר שבחרנו בדרך הנכונה. מה קרה? עכשיו הבנתי מה קרה בפעם הראשונה. כלומר, צריך לברוח מהדגים המשוגעים האלה, כי הם הורגים אותי. מה זה, דגי פירנה? איך אני מגיעה עד לסוף אם כל פעם הורגים אותי? זה לא בסדר. אולי הייתי צריכה להיכנס לאחד החלונות האלה? ראיתם? יש פה חלונות, אבל שוב פעם, אני לא יכולה לקפוץ, כי אני חילזון. אז כנראה שלא היינו צריכים לקפוץ. טוב, לנה, תתרגזי, די כבר למות. אתם יודעים מה? אני הולכת להישאר פה, ממש באמצע של העץ, ואני מאוד מקווה שזה יעזור לי להישאר בחיים ולרוח מכל הדגים המשוגעים האלה. כן? זה ממש מלחיץ, אומייגאד, איזה לחץ! אל תיגעו בי! יש! אוקיי, וכאן בעצם יש לנו רק יציאה אחת. אתם זוכרים את זאתי? לא רצת שיתחיל איתה. עשיתי לה כמה מחמאות. כן, מחמאות ממש קרינג'יות, אבל אוקיי, תזרימי איתי. לא צריך ישר לאכול גבר אם הוא מתחיל איתך. אני זוכרת אותך, אתה המשוגע הזה שהפך אותי לחילזון. תסתכלו, איזה כיף. אז נפלתי בשיפוי ושוב פעם הפכתי להיות נסיך. ואתה יודע מה זה אומר? זה אומר שאני אהרוג אותך. כי לא היה צריך להפוך אותי לחילזון. אמרתי לכם שאני אהרוג אותו. אומייגאד, שוב פעם שלוש דלתות. אז אנחנו לא ניכנס לפה, כי אני זוכרת את הקערה הזאת עם אוכל. בפעם שעברה הרגו אותנו. כאן יש לנו סנואי. פאפלס וויזרדיקס, שלג, רח וויזרדיקס, אני לא יודעת מה זה אומר. אז בואו ניכנס לשלג, מה יש לנו כאן חורף?
נראה חמוד. חשבתי שלא תהרוג אותי, נו באמת. מה זה קבלת הפנים הזאת? ומה יש בפאפלס? פאפלס, מי גר פה? זה אותו היצור, אבל הוא ורוד. כבר הבנתי, לא כדאי להתעסק איתם. אז שישבו לבד. שישבו לבד, אני לא רוצה להיכנס לחדרים שלהם. ומי יש לנו כאן? או, איזה חמוד אתה, אתה גם תהרוג אותי? לא? I'm hungry, but for today, I shall be a vegetarian. שמעת מה הוא אמר? אני רעב, אבל היום אני הולך להיות צמחוני. מה, רצית לאכול אותו? רצית לאכול את החמוד הזה? אומי גאד, הוא ממש חמוד. אוקיי, הגענו לחנות. שמעת מה הוא אמר? או יותר נכון, מה היא אמרה? כי החלטנו שזאת מכשפה? סתכל איזה חבר יפה מצאת. נראה טעים, ים ים. אל תגיד בכלב שלי, הוא שלי. מה, זה עכבר על מקל? אתם יודעים מה, אקח אותו. כי זה שוב פעם ממש מתאים לכובע שלי. פה יש לנו משקפיים, לא? לא אהבתי את הכובע הזה, בכלל לא אהבתי, הוא נראה ממש דבילי. זה מה שהיה לי בהתחלה, אוקיי. אשאיר את הגולגולת. לא סתם קניתי אותה בפעם שעברה. אומייגאד, החיוך הזה של החמוד הזה פשוט הורג אותי, הוא כזה חמוד. ומה יש לנו כאן? נכון, שלוש דלתות. לא ציפיתי לזה, זה כזה מפתיע אותי עכשיו. כנראה שלא היינו צריכים להיכנס לפה. זה לא היה רעיון טוב. ומה אם אנחנו ניכנס לפה? אוקיי, כנראה שזה גם לא מתאים. וכאן, כאן בינתיים אף אחד לא הרג אותנו. אני לא יכולה לצאת מפה. למה? אולי פספסתי משהו? שוב פעם, בואו ניכנס לראשון. ראיתי! סתכלו, נפלתי. אבל סתכלו מה יש כאן. יש כאן מפתח. נראה לי שאני צריכה לקחת אותו. אבל איך אני לוקחת את המפתח ולא נופלת לתאום? אולי כדאי לנסות לקחת אותו מפה? הופ! לקחתי! ראיתם? לקחתי. חוזרים, חוזרים לפה. אני יודעת מה צריך לעשות. כן, כן, כן. עוד פעם את, תפסיקי לרדוף אחריי. מה קרה לך? למה אני לא יכול להרביץ לה? למה אכלת את הכלב שלי? תעזבי אותו! תשאיר אותו בשקט! איכס! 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 למה היה צריך להרוג אותו? אני ממש אהבתי אותו. פרה! עכשיו אני רודפת אחריי? נראה לי שראיתי שם מישהו! לא היה צריך להיכנס לפה. לא היה צריך להיכנס לפה. אבל ראיתי שיש שם מישהו. בטח היה סתם מזמין אותי לשם. בואו ניכנס לחדר הראשון. לאיזה כיוון צריך ללכת? אוקיי, נלך לפה. נראה לי שפעם ראיתי את זה. כן, בטח ראית את זה, כי כבר נכנסת לפה, אבל אוקיי. נראה לי שזה שוב פעם לא היה נכון. נשאר לנו רק החדר הזה. פה אף אחד עוד לא הרג אותנו, שזה טוב, ואני מאוד מקווה שאף אחד גם לא יהרוג אותנו. תפסיקי לרדוף אחריי. ספרייה? אני אוהב לקרוא ספרים! תקשיבו, פעם זה באמת קרה לי במציאות, כאילו אשכרה נפל ארון עליי. נראה לי שזה הולך להרוג אותי. גברת, תפסיקי, תפסיקי לרדוף אחריי. פה יש לנו הרבה ארונות. שלום, סקסי בוקס. ספרים סקסיים. למה אני לא יכולה לברוח מפה? הגבר הזה היה ממש עצבני, אבל מה שיותר גרוע זה שזאת שוב פעם הרגה אותנו. אני לא מצליחה לברוח ממנה. ואם אני אנסה להרביץ לה? בואי לפה, עכשיו אני ארביץ לה בעכבר שלי, בעכבר שלי, זה לא עוזר. היא פשוט הורגת אותי בוואן שוט. ואם אני אנסה... כדאי לנסות משהו, אני קודם כל הייתי צריכה לברוח מזה. אז ראיתם, פשוט חתך לי את הראש לגמרי. טוב, מה שרציתי לנסות זה להיכנס לחדר האחרון, אבל קצת יותר מהר, לפני שזאתי הגיעה לשם! כן? סליחה חבר'ה, כן, קצת הפרעתי לכם. סאק מי מובי דיק! משוגעים! טוב. מה באמת? שוב פעם שלוש דלתות? גברת, סליחה, אני נכנסת לפה. נראה לי שהייתי צריכה לקפוץ. אוקיי, אז פשוט שוב פעם נכנסים לפה ומת... אוקיי, עכשיו זה עובד! לא! זה לא היה צפוי. איפה היינו? היינו בראשון, אז עכשיו נכנסים לאמצעי. לא הייתי מוכנה לזה, וואו, כל כך נבהלתי. אבל רגע, נראה לי שהיה שם איזה לחצן. ראיתם? הנה, פה הבלטה הזאת, ומה אם אני אנסה... הופה! ראיתם? התוכנית שלי לא עבדה. אבל רגע, אני יכולה בכלל להתכופף ולהמשיך ללכת? אני לא יכולה. מצוין. יש לי רעיון!
רגע, ראיתם? נשארתי בחיים, אבל יש לי רעיון מה אני יכולה לעשות עם הגברת המציקה הזאת. בואי לפה, בואי לפה, בואי לפה. חכו שנייה, חכו שנייה, חכו שנייה. הופה! הופה! כן! כן! יש! הרגתי אותה. מאוד מקווה שהיא לא תרדוף אחרי אחר כך. אבל אתם יודעים מה זה אומר? זה אומר שאנחנו לא נוכל לקנות שום דבר בחנות. כי פשוט הרגנו את הבעלים. אז בראשון היינו, בשני היינו והרגנו את המכשפה הזאת. אז מה שנשאר לנו זה החדר השלישי. כן? כן? כן. אוקיי. בסדר, בסדר. אז פשוט ממשיכים ללכת, נכנסים לפה. ומה יש לנו כאן? אני מאוד מקווה ש... שזה לא תהום. אוו, זה נראה כמו יציאה לגבר אמיתי. יש פה עוד דלתות? יש פה עוד דלתות? לא, אין פה עוד דלתות. אז מה, זה האופציה היחידה שיש לי? לדעת, אולי צריך להרביץ למישהו. אבל רגע, מה זה הכתם הצהוב הזה? וואו! זאת הייתה דלת חבויה. ומה, פה באמת אף אחד לא יהרוג אותי? אני לא מאמינה, אני לא מאמינה. אני יכולה לקחת את זה? סתכלו, סתכלו, כולם עכשיו יחשבו שאני מלך. ולמה אני לא יכולה לקחת איתי גם את המטבעות האלו? למה? יאללה, בהצלחה שיהיה לנו. באמת יצאנו מפה. אתם זוכרים? המשחק התחיל דווקא כאן, בכניסה למגדל הזה. אני מלך, אני מלך, אני הולך. או, יש כאן פטריות. אפשר לאכול אותן? לא, אי אפשר. מה יש לנו כאן? זה טברנה? זה פאב? היי, מיסטר אוגלי פייס. אה, שמעתם מה הוא אמר? שלום גבר מכוער, איפה יש כאן שירותים? למה קראת לו מכוער? זה לא יפה, לא יפה. כאילו, לזקן הזה הוא קרא סקסי וזה נראה לו מכוער? הטעם של הנסיך הזה הוא ממש מוזר. סליחה, סליחה, לא רציתי להפיל את זה. רוצה אני אעזור לך לסדר את זה? למה הוא לא נבל? אתה לא מפחד ממני? אפשר לשתות את המילקשייק שלך? אי אפשר. רגע, זה המחשף הזה שהרגנו שם? ראה לי שכן. לא, כמון! בכניסה לשירותים שוב פעם יש שלוש דלתות. אז יש לנו פה שירותים לגבר, שירותים לנשים ושירותים לכוכבים. אנחנו כוכב, מושיקו הכוכב ייכנס לפה, רק לפה. למה יש להם את הפורטרט שלי? מה הם עושים כאן? חבר'ה, מה אתם עושים פה? מה אתה מנסה לנקות כאן? למה אין לך נעליים? מה קורה פה? נראה לי שזה אלה שפיתחו את המשחק. הנה, כאן הם כתבו את התסריט, כאן הם ציירו אותי. ורגע, מה זה היה שם? בסוף. טלפורט? איזה טלפורט? רגע, רגע, אני לא רוצה להיכנס לטלפורט. אולי הייתי צריכה להיכנס לשירותים לגברים, לא לכוכבים? עכשיו אני לא יכולה לצאת מפה, איזה בסה. טוב, כנראה שאני בכל זאת אצטרך להיכנס לשם. אוקיי, עולים לפה, עולים ופשוט נכנסים. מה אני עושה? מה אני צריכה לעשות? למה לא קורה שום דבר? אופ, אופ, איפה נעלמתי? למה אני ערום? אוקיי, חשבתי שהנסיך שלנו הוא שרירי, אבל הוא פשוט שמן, שמן וחצוף. קיצור, מה זה אהבתי את המשחק, הוא היה מה זה מגניב. ורצינו, הוא פשוט עשה לי את היום. אז תכתבו בתגובות במה אתם רוצים שישחק בפרקים הבאים, גם תצפו בסרטונים האלה, וניפגש בסרטון הבא. ביי!